בשנת 2002 נולד ביחידה להנצחת החייל הרעיון להקים שביל מחבר בין יד ושם להר הרצל. הרעיון נולד פשוט בגלל הקרבה הגדולה שגילינו בין המרכיבים השונים על ההר. מצד אחד יד ושם, מצד שני החלקה הציונית עם החזון הציוני, מצד שלישי כמובן בית העלמין הצבאי, ובנוסף לכל חלקת גדולי האומה שיהיו לה הסמל הבולט ביותר לתקומה הלאומית. ואנחנו פנינו עם ההצעה הזו ליד ושם ולהסתדרות הציונית, וקיבלנו את ההסכמה הנלהבת שלהם להתחיל בעבודה. כשחשבנו על הדרך להקים שביל כזה, רצינו שזה יעשה בצורה מיוחדת. פנינו לתנועות הנוער בישראל ואמרנו, בואו תשתתפו איתנו במבצע שיזכיר במידה רבה את הדרך שבה הראשונים סללו שבילים בארץ. כלומר, לעשות את הדבר הזה בעבודת יד. לעלות עם מיטים ועם מקושים ולפרוץ את אותה הדרך שבין יד ושם להר הרצל. תנועות הנוער קיבלו את ההצעה, התגייסו לזה, ובמשך כחודשיים היית יכול לראות משלחות שלמות שמגיעות להר ועושות את העבודה. השביל נחנך באביב 2003, והזמן הזה או לאחר מכן התחילה עליו תנועה של מאות אנשים מדי יום, אלפים במשך השנה. אבל דומה שהיה חסר בו איזשהו מימד נוסף, שהוא המימד האנושי, הפינה האנושית אם תרצו. והפינה האנושית הגיעה אליו כאשר שמענו את צמד המילים נצר אחרון. ומרגע שהתגלגל צמד המילים הזה בהרצאה של פרופסור חנה יבלונקה לפני היחידה, מאותו רגע היה ברור לגמרי שלאנשי נצר אחרון, לאותה קבוצה יוצאת דופן של נופלים, מן הראוי שיהיה להם מקום שיזכיר אותם על השביל המחבר. כחודש ימים לאחר פתיחת השביל המחבר, הגישה היחידה הצעה ליד ושם להקים על השביל המחבר אנדרטה יד זיכרון לחללי נצר אחרון. מהר מאוד עלה גם רעיון נוסף, ליצור צעדה שתוביל בני נוער במסלול מיוחד, מסלול סימבולי, שמתחיל בבקעת הקהילות ביד ושם, עובר דרך אנדרטת הקרון, רחבת גטו ורשה, מגיע ועולה בשביל המחבר, ומשם לכמה תחנות דרך בתוך הר הרצל, כמו אתר המעפילים, כמו חלקת צנחני היישוב, וכמו כמובן חלקת גדולי האומה, שבה נסיים את הצעדה. הכוונה הייתה שכל צעדה כזו תינעל בטקס מרשים מול האנדרטה שאנחנו עומדים להקים על ההר. וכך גם היה, באביב 2004, שנה לאחר חנוכת השביל המחבר, אנחנו רואים גם את חנוכת האנדרטה, באותו זמן ממש הצעדה הראשונה, צעדת השביל המחבר. אלה הם המרכיבים, שלושת המרכיבים הגדולים שקדמו להכנת הספר. הספר, ספר נצר אחרון, הוא, אם תרצו, הצלע המשלימה במפעל הגדול הזה, ואנחנו בצעיתו בשנת ה-60 למדינה רואים את סגירתו והשלמתו של המפעל כולו. צמד המילים נצר אחרון בעצם מקפל מאחוריו משמעות מטלטלת. מדובר באנשים שבמותם נכחדה משפחתם, נכחד גם זיכרון משפחתם. אנחנו בשביל ובאנדרטה ובצעדה נותנים לאנשים האלה זיכרון. כל אותם בני נוער, כל אותם אנשים שעושים היום את ההליכה בשביל המחבר, שמגיעים אל האנדרטה עצמה, אל לוח השמות שליד האנדרטה, אל 145 שמות חללי נצר אחרון, בהיותם שם במקום, מזכירים את אלה שאין מי שיזכיר אותם. בראייה שלנו, של היחידה להנצחת החייל, קבוצת הנופלים הזו, אנשי נצר אחרון, הם בעצם השביל המחבר. הם לא רק הגשר האנושי שנטוי בין שואה לתקומה אם תרצו, אלא הם עצמם השביל המחבר, ואנחנו רואים בהם את השביל הזה.